עם עופר ואצי שמואלי בתל אביב. בוקר טוב לכם. בוקר טוב. קודם כל נראה קטע מתוך הכי טוב בעולם, אחר כך נדבר קצת. את היית האחרונה שהופעת לי בחלום מתוך התרדמה העמוקה מקיץ על פי תהום ביחד כבר הרבה זמן אחת עם השני אז איך פתאום אני מרגיש מוזר נבוך בדמיוני כמו אש שלא בוערת היינו רואים יותר, שומעים יותר, אבל מוכרים גם לשמוע קצת. עופר ואסי, אתם יותר משני אחים בלהקה. נכון, אנחנו שלושה אחים. ומי עושה מה? סליחה? מי עושה מה? עופר הוא הסולן. מי זה עופר משניכם? אני. הוא אני... הסולן, ששר גם? כן, כמובן. אני מנגן קלידים, והאח הצעיר גלעד טופים. ומי נוסף עליכם? האח הצעיר גלעד טופים. לא, עוד, השניים האחרים. עוד שני אנשים, אמירם בן צבי, בס שירה, ליאור חיית, גיטרות. ומה מבדיל, נגיד עופר, תגיד לי אתה, כששומעים אתכם וכששומעים להקה אחרת? יש איזה צליל שמאפיין אתכם? דבר ראשון, אנחנו עברנו את משבר התקליט הראשון, אנחנו לקראת תקליט שני שיוצא כאמור... למה? איזה משבר זה היה? משבר התקליט הראשון, בדרך כלל להקה ישראלית שמצליחה לעבור את הרף הזה, כבר ממקמת לאיזשהו מקום במרכז הסדירה ועוברת להיות להקה ממסדית. יש בתקליט הזה כיוון החילזון, כיוון יותר בוגר, אנחנו להקה בהתפתחות וגם המוזיקה מתפתחת בהתאם. אם באלבום הראשון מנגנת באך, היינו נחשבים מעין להקת מחתרת, עכשיו אנחנו להקת מרכז ועזבנו בצורה מושלמת את השוליים. אסי, מה ההבדל בין התקליט הזה לתקליט הקודם? חל שינוי בגישה? כן, חל שינוי ודאי. כנראה שהזמן עושה את שלו בעבודה. הזדקנתם. כן, יודעים לוותר איפה שצריך, מתחברים יותר למילים, מגישים את השירים באופן יותר ישיר. כנראה שגם המוזיקה הישראלית באיזשהו מקום משפיעה על היצירה שלך, דברים שנטמעים בתוכך, כמו השיר הזה ששמענו. נקווה שהקהל יאהב את החומר. מי הקהל שלכם? איפה אתם מופיעים? אנחנו מופיעים ברחבי הארץ. בעיקרון הקהל של התקליט הראשון זה יותר חבר'ה צעירים, בני נוער, חיילים. מקווים להיפתח עכשיו לקהל יותר רחב. רין גימל, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. בוקר טוב. בוקר טוב. ועכשיו אנחנו עוברים אל מבזק החדש.